שלום, שמי בוריס גורליק, אני בן 28 ואני שחקן. ואני כאן בשביל לנסות להמחיש בפניכם את עבודתו של פרנקלין ופנר. בעבודה שלי עם הגשטלט גיליתי על הניגודים שלי, על צדדים מנוגדים באישיות שלי. למשל, אני רוצה להיות בן אדם עם הרבה מאוד כוח. כזה שמעריכים אותו ומכבדים אותו, אולי אפילו מפחדים ממנו. אבל אני בעצמי פחדן. אני רוצה להיות בן אדם חופשי. אני רוצה להיות מסוגל לעשות מה שבא לי, מתי שבא לי ואיפה שבא לי. אני רוצה להסתובב ברחוב ולרקוד. ולשיר וסתם להתפרע בלי שאכפת לי בכלל מה אנשים חושבים עליי. אבל כל הזמן יש לי את הקולות האלה בראש שאומרים לי מה כן לעשות ומה לא לעשות. את זה אסור לך לעשות, את זה אסור לך לעשות, את זה גם, את זה אפילו אל תחשוב על זה. והקול הזה למשל, תלך ללמוד משהו נורמלי, תמצא עבודה נורמלית, תעשה כבר משהו נורמלי, כמו כולם. כמו כולם? מה, אני כבשה? אני רוצה לעשות תיאטרון. תיאטרה? איזה בוי דה זוירה! התוירה! איזה בסטס חוירה! מתיאטרון אי אפשר להתפרנס. לפעמים אני מרגיש כאילו אני בתוך קופסה. אתה לא יכול לעוף! אתה ציפור אחרת! אתה לא יכול לעוף! צא מהסרט! אתה לא יכול לעוף! אני יודע. תעשה כבר משהו דחוף! אתה שומע? די! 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 אני אפרוח. וכבר רוצה לברוח. רוצה להיות חופשי בעולם. אני אפרוח. רץ בכל הכוח. רוצה להיות גבוה. מעל כולם. לחץ! אוי, איזה לחץ! לחץ! אוי, איזה לחץ! לחץ! יש לי חלום. לחץ! קשה לי לנשום. לחץ! הכל מטושטש, כולם מסתכלים עליי. אני מרגיש מטופש. אני שחקן. וכשאני משחק, אני יכול להיות מי שאני רוצה להיות. אני יכול להיות מלך כל יכול. אני יכול להיות מכשף רב עוצמה. אני יכול להיות אהוב כל הנשים. די, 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 מה זה? מה זה הביקורת הזאת כל הזמן? די! נמאס לי, די, נמאס לי. אני לא יכול יותר, זה חרא של הצגה, אני לא יכול, זה מספיק, די, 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 אל תנסי לבקר, היפה שלי. אל תנסי לנחם אותי, טוב? כי ככה. כי גם את עושה את זה כל הזמן, גם את מבקרת אותי. אפילו שאת לא אומרת שום דבר, אני יודע בדיוק מה עובר לך בראש. ביקורת ועוד ביקורת ועוד ביקורת. וזה משתק. זה משתק, יפה שלי. תני לי לספר לך על חלום שהיה לי. אני חלמתי שאני באולם תיאטרון מלא באנשים. כולם צופים באיזו הצגה משעממת. ורק אני טרוד באיך לצאת משם. אבל אני לא יכול לצאת.
כי אני באמצע העולם, מוקף במאות אנשים, ואני לא רוצה שבכלל ישימו לב אליי, שיראו שאני שונה מהם. אז אני נשאר דבוק לכיסא, תקוע כמו איזה בול עץ, ומפנטז. אני מפנטז עלייך, על שנינו, על זה שאני מנגן לך בגיטרה ואת מקשיבה ומוקסמת, ואנחנו מתנשקים, ואני מרגיש כאילו אנחנו לבד בעולם הזה. אני מתפלל שהרגע הזה לא ייגמר לעולם. אבל אז אני קולט. הרי זה לא מספיק לך. את צריכה תמיד יותר מזה. את צריכה את המסיבות, את צריכה את המסעדות פאר, את הארוחות המשפחתיות האלה שאני שונא, את החברות המשעממות שלך. אתמול הייתי בזרה וראיתי שם סמלה כזאת מהממת, והנעליים, הנעליים, וזה תמיד אותו דבר. והמתנות, וט"ו באב, וולנטיינס דיי, והיום שבו הכרנו, והיום הולדת, חודש יום הולדת! אני לא יכול לבוא לארוחה המשפחתית מחר. אני כבר אמרתי לך, אני עובד. אני לא יכול לבוא לעבודה מחרתיים, אני מתנצל, כבר קבעתי חזרה. אני מתנצל, אני לא יכול לבוא לחזרה, אבל הבטחתי לחברה שלי. אני לא יכול לבוא, אני מתנצל, אני הבטחתי לזה בעבודה, אבל יש לי חזרות. אני לא יכול לבוא יותר, אני לא יכול. די, נמאס לי, אני מתפטר. ואני עוזב אותך, די. אני הולך להיות כוכב, לבד. Well, I love you too much. I need your loving too much. I want the thrill of your touch. Gee, I can hold you like your touch. You do all the living while I do all the giving, 'cause I love you too much. Well, honey, I love you too much. I want the thrill of your touch. You don't know the fucking fudge. You do all the living while I do all the giving, 'cause I love you too much. אתה רואה סיגריה? אני נותן לה את הכל, והיא לא נותנת לי כלום בחזרה. אבל את נותנת לי את מה שאני הכי צריך. את נותנת לי את השלווה. אתה צריך אותי! סיגריה שמדברת, אתה חייב אותי! אוקיי, בסדר, תניח. אתה מכור עליי! תודה, די! סיגריה תקפה אותי. זהו, אני מפסיק עם הסיגריות, יותר לא נוגע בחרא הזה יותר בחיים. טוב, רק סיגריה אחת אחרונה. סיגריה. סיגריה. זה נעים, כן. די! די, אני לא רוצה למות. אני מפסיק עם הסיגריות. אבל רק עוד סיגריה אחת.
אם רק הייתה לי עוד סיגריה אחת. איפה הסיגריה הזאת? איפה הסיגריה הזאת? סיניוריטה! התחלתי את ההצגה בלספר לכם על הניגודים שלי, על הרצון שלי להיות בן אדם עם הרבה מאוד כוח, אבל אני פחדן. על הרצון שלי להיות בן אדם חופשי, אבל יש לי את הקולות בראש שמונעים את זה ממני. את כל העניין עם הסיגריה, אני מקווה שהבנתם בעצמכם. ויש עוד דבר אחד. כשאני מגיע למצבים של חוסר אונים, של איבוד שליטה, של בלגן מטורף בראש שלי, או מבוי סתום, כמו שפרנקלין קורא לזה, אז אני נסוג, ואני מוצא את הפינה השקטה שלי. וכמו שקרה לי בסוף התהליך עם הגשטלט, היה לי חלום בעקיץ, וחלמתי שאני רואה ינשוף זקן, יושב על העץ, והרגשתי מלא השראה, אז לקחתי את הגיטרה והקלטתי, וזה השיר שיצא. ופה מצאתי את השלווה. יושב על העץ, מתבונן על הכל, רואה ילדים משחקים בכדור. זה נחמד, אצלי כבר לילה, אצלם עוד בוקר יש אור. כדורים פורחים ועפים באוויר. טוב, החיים כה טובים אליי, ואני כבר זקן, ואני מתבונן על הכל, וככה זה טוב, זה טוב. מסתכל על הכל, מסתכל על הכל, מחייך, אני כבר זקן. החיים כבר חלפו על פניי, את שלי כבר עשיתי מזמן. עשיתי הכל, עשיתי הכל שאפשר. ילדים לי כבר יש, משחקים בכדור. הלוואי, הלוואי שיהיה להם טוב. הלוואי שיהיה להם טוב. והנה אשתי מחבקת אותי, מנשקת אותי. כמה טוב לי היום, אני כבר זקן, החיים כה פשוטים. הלוואי, הלוואי שיהיה לנו טוב.